שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ קשיל הבוגיה. אני אורנט, והיום אני רוצה להראות לכם סכין שהכנתי. קיבלתי את הפרדה מגיא, תעודת High Carbon Steel 1095. אני הצבתי אותו ואת החלסון עשה מישהו אחר, ואת הגריין, ואני עשיתי את הידית ואת הכנתי לו את הידית ואת הפטינה. עוד משהו על הסכין, הידית עשויה מקרטה על בסיס קנבס. אורך הסכין, אורך הכללי, הוא 20.5 סנטים. הלהב הגיע לאורך של כמעט 10 סנטימטר. עובי הוא בערך 3.5 מילימטר. סכין ממש, אני מאוד אוהב את הידית, והיא קטנה, קלה מאוד, מגיעה בערך ל-280 גרם, וכבר יצא לי לעבוד איתו, איתה קצת, והיא ממש... חדה עדיין, השחסתי אותה פעם ראשונה, ועבדתי די הרבה איתה, ועדיין חדה, אני מאוד מרוצה ממנה. ופחות או יותר, סתם בשביל ההשוואה, לסכין אחר, המורה, מושקה פורס, ככה זה הברך, רואים להבדל. זהו, אני קורא לה, זה הסכין SBG 2, מספר 2. מה קורה? אוקיי. שמתי פה גם חוט בשביל צ'ופינג. אפשר לעשות את הצ'ופינג בלי שום בעיה, עשיתי אפילו כבר. היא ממש אוקיי. וואו, זה טוב בזה. גם אני רוצה לעשות סיור.